זה מלבנון כנראה, קצר כזה.大家能够看到这个闪烁的这个光的痕迹。אנחנו ביממה העשירית למבצע שאגת הארי. חיל האוויר המשיך לאורך היום בתקיפת מטרות של המשטר האיראני, בטהרן, באספהאן ובדרום איראן. בעשרת הימים האחרונים פגענו במשטר הטרור האיראני וערערנו אותו. מתחילת המבצע צה"ל חיסל יותר מ-1,900 חיילים ומפקדים של המשטר, ופצע עוד אלפים נוספים. יש לנו עוד מטרות רבות. זה מאמץ מתמשך, אנחנו מעמיקים את הפגיעה הקשה בכל שכבות ומערכי המשטר. בתקיפה משמעותית של מטוסי חיל האוויר השמדנו את מערך התובלה של כוח קוץ. במסגרת התקיפה תקפנו והשמדנו 16 מטוסי תובלה שפעלו בשליחות משמרות המהפכה. המטוסים האלה היו חלק מציר העברות של אמצעי לחימה וכסף לשלוחיו של המשטר ברחבי המזרח התיכון. מתחילת המבצע תקפנו 6 שדות תעופה צבאיים ברחבי איראן. אנחנו ממשיכים לפגוע ביכולות האסטרטגיות של המשטר ובציר הטרור שלו. במקביל, חיל האוויר ממשיך לצוד בזמן אמת את חוליות משגרי הטילים האיראני. בלבנון אנחנו ממשיכים בהגנה קדמית על תושבי ויישובי הצפון. פיקוד הצפון מוביל מאמץ תקיפות משמעותי מול חיזבאללה, מסביב לשעון. עד כה תקפנו יותר מ-700 מטרות של חיזבאללה, מתוכן למעלה מ-100 מטרות של כוח רדואן, כוח הטרור המרכזי של חיזבאללה. פגענו למעלה מ-50 מטרות בביירות, מתוכן 35 בניינים רבי קומות, בניינים ששימשו כתשתיות טרור של הארגון, בלב האוכלוסייה האזרחית.